נעול על משהו גדול, כביכול קריש, כי אני נלחם בו כבר כמה זמן ונעול יפה ונותן לי הרגשה כאילו הוא מתקרב, אבל נלחם חזק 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 חזק, ועם דארק הורס עד 15 גרם וג'יג של 15 גרם לא נראה לי שנצליח להוציא קריש. עכשיו האמת, ככה נראה לי, נטייל לי פה בין הרגליים, אם זה לא קריש אז נוכל לראות, אם זה קריש אז כנראה שנילחם בו עד שימאס לו. מה הולך שם? וואי, איזה דפיקות. אני חושב שאם זה היה קריש היה כבר עף מפה ולא משחק איתי ככה. נו, בוא נראה מה זה כבר. כבד מדי, אז אני יכול להניח שמדובר בקריש. קריש שפשוט משחק איתי הלוך חזור. אם יהיה משהו אחר אני אעדכן, אבל אני בספק. על המזל שלי נתקלתי בקריש. הנה לוקח חוט. נראה לי מלחמה עבודה, אולי כדאי שאני אחתוך ואוותר. אני מתלבט בשלב ההתלבטות. אין מספיק דפיקות כדי שזה יהיה דג קטן וחמוד. זה פשוט משהו חזק. טוב, אחרי מלחמה ארוכה שאני רואה שהוא ממשיך לרוץ לי ולדפוק לי, אני אצטרך לוותר. אמנם ניסיתי לתפוס by the book, אבל זה פשוט ממשיך לרוץ ולדפוק. אחלה דארק הורס, אבל היא לא בנויה לקרישים.